פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת תצווה היא הפרשה השנייה שעוסקת במלאכת המשכון. בשנה פשוטה פרשת תצווה היא המקדימה את ימי הפורים. פרשת תצווה היא הפרשה היחידה שמפרשת שמות ועד וזאת הברכה, הפרשה היחידה שלא מופיע משה רבינו. ובפרשה הזו ישנם שבע מצוות, ארבע מצוות תעשה ושלוש מצוות לא תעשה, שהחינוך מונה אותה: מצוות עריכת נרות במקדש, מצוות לבישת בגדי כהנים, שלא יזח החושן מעל האפות, שלא יקראו את המעיל של הכהנים, אכילת בשר חטאת ואשם, מצוות הקטרת קטורת, ושלא להקטיר ולהקריב על מזבח הזהב. אלה שבעת המצוות שיש כאן בפרשה. בפרשה הזאת ישנם גם 101 פסוקים, מתוכם 43 פסוקים עוסקים בבגדי הכהונה. לכהנים הפשוטים, כהני הדיוט מה שהם נקראים, יש להם מכנסיים, כתונת, מגבעת ואבנת. והכהנים הגדולים יש להם 8 בגדים, תוספת על זה יש להם מעיל, אפוד, חושן וציץ. סך הכל 8 בגדים יש לכהנים הגדולים. והתורה מסכמת כאן ואומרת: ואלה הבגדים אשר יעשו חושן ואפול ומעיל, תונת, תשבט, מסנפת ואבנת, ועשו בגדי קודש לארון אחיך ולבניו לכהן עולי. ולפני זה אומרת התורה: ועשית בגדי קודש לארון אחיך לכבוד ולתפארת. הבגדים של הכהנים הם בגדים שנעשו לכבוד ובגדים שנעשו לתפארת. הגמרא במסכת ערכין בדף ט"ז אומרת הגמרא שכשם שקורבנות מחפרים, כך בגדי הכהנים מחפרים. אמר רב ענני בר ססון: למה נסמכה פרשת בגדי כהונה לפרשת קורבנות? מה הסמיכות שלהם? לומר לך: מה קורבנות מחפרים, אף בגדי כהונה מחפרים. גם בגדי הכהונה יש להם תפקיד לחפר על עוונות בני ישראל, והגמרא מונה על מה הם מחפרים. הכתונת מחפרת על שפיכות דמים, המכנסיים מחפרים על גילוי עריות, המצנפת על גסי הרוח, האבנת מחפר על הרהור הלב, החושן על הדינים, האפות מחפר על עבודה זרה, המעיל מחפר על לשון הרע, והציץ מחפר על מעשה עזי פנים. עד כאן דברי הגמרא במסכת ערכין. המדרש אומר שהבגדים הללו של הכהנים מספקים להם הגנה בעבודה בבית המקדש. אומר המדרש רבה פרק ל"ח עוד זין: אמר רב חנינה, יבוא קדוש וייכנס לקדוש ויקריב לפני קדוש ויכפר על קדושים. יבוא קדוש זה אהרון, שנאמר לאהרון קדוש השם, וייכנס לקדוש זה מקדש, שנאמר מקדש השם כוננו ידיך, ויקריב לפני קדוש זה הקדוש ברוך הוא, שנאמר כי קדוש אני השם, ויכפר על קדושים אלו ישראל, שנאמר קדושים תהיו. אומר המדרש שבשעה שהכהן נכנס לעבודה בקודש הקודשים יש לו סיכון מסוים, כי נמצאים שם מלאכי השרת. ממשיל המדרש ואומר בפרק ל"ח עוד ח' רבי יהושע דסכנין בשם רב לוי אמר: משל לבן מלאכים שהיה פדגוגו נכנס אצלו ללמד סנגוריה על בנו. המורה של הבן של המלך נכנס לפני המלך ללמד עליו סנגוריה, והיה מתיירא מן העומדים עליו שמא יפגעו בו. הוא פחד מאלה שסובבים את המלך שמא ייגעו בו, יפגעו בו לרעה. מה עשה המלך? הלבישו פורפירה שלו, הלביש אותו את הבגד שלו, שהיו רואים אותו ומתיירים ממנו. באותו רגע שאנשים רואים שהפדגוג הזה לבוש בבגדים של המלך, הם מפחדים ממנו. כך אומר המדרש: היה אהרון נכנס בכל שעה לבית קודשי הקודשים, ואילולי זכויות הרבה שהיו נכנסות עמו ומסייעות אותו, לא היה יכול להיכנס. למה? שהיו מלאכי השרת שם. מה עשה הקדוש ברוך הוא? נתן לו מדמות לבושי הקודש, שנאמר: ולבני אהרון תעשה כותנות, כמו שנאמר: ויבש זקה כשריון וכובע ישועה בראשו וילבש בגדי נקם. עד כאן דברי המדרש. והזכרנו כבר בשבוע שעבר: ככל בשמיים ובארץ, כמו שבשמיים יש משכן, יש מקדש, גם בארץ יש מקדש ויש משכן, וכמו שלמעלה יש איש לבוש הבדים, גם כאן יש איש לבוש הבדים, וזה הכהנים, והם נקראים משרתי הקדוש ברוך הוא בבית המקדש.
עניין לבישת הבגדים, כמו שפתחנו ואמרנו שגם חוץ מהעניין של לבישת הבגדים, הבגדים מחפרים על העוונות, עומד ספר החינוך לבאר מה זה עניין לבושי הבגדים בבית המקדש, בגדי הכהונה, והוא כותב כאן כמה יסודות שנקרא אותם, ומשם נעתיק את השיחה בעזרת השם לפורים. כותב הספר החינוך במצווה צדיק ט', משורשי המצווה היסוד הקבוע לנו כי האדם נפעל לפי פעולותיו אחרי מחשבותיו וכוונותיו. ספר החינוך חוזר על זה כמה פעמים בספרו, שאדם שעושה פעולות מסוימות הן למוטב והן לטוב, הפעולות האלה משפיעות עליו. כשאדם עושה פעולות טובות, הפעולות האלה חודרות פנימה, ולהבדיל כשאדם עושה פעולות רעות, הוא לא יכול להגיד זה לא משפיע עליי, אין פעולה שלא משפיעה על האדם. והשליח המחפר צריך להדפיס כל מחשבתו וכוונתו אל העבודה. הכהן שעובד בבית המקדש צריך להכניס את כל המחשבה שלו אל העבודה שהוא עובד בה, על כן ראוי ללבוש בגדים מיוחדים אליה. כשיסתכל בכל מקום בגופו, מיד יהיה נזכר ומתעורר בליבו לפני מי הוא עובד. איפה שהוא יסתכל על הגוף שלו, מיד יזכיר לו שהוא נמצא לפני הקדוש ברוך הוא. וזה כעין תפילין שנסתבו הכל להניח בקצת הגוף, שיהיה לזיכרון מחשבת הכשר, כמו התפילין שיש לנו על הראש ועל היד, שככה נאמר אנחנו זוכרים משעבדים את הלב ומשעבדים את המוח לעבודת השם. ככה כהן גם כן יש לו את הבגדים כדי שישעבד את כל כולו לעבודת השם. ואף על פי שגם הכהן היה מניח תפילין, אבל לגודל עניינו היה צריך גם את זה. הכהן היות והוא כל הזמן משרת לפני הקדוש ברוך הוא, צריך בגדים מיוחדים. ומטעם הזה נאמר שנתחייבו להיות אורך הכתונת כל גופו עד למעלה מן העקב. המעיל של הבגדים, הכתונת היא מגיעה ממש עד הרגליים שלו, ואורך עד כף הרגל, ואורך בית היד שלה על פס ידו, והמצנפת שעל ראשו אורכה 16 אמה. האורך של המצנפת היא 9 מטר. בד שמסובב לו את הראש, בד הגדול והארוך, הוא מקיפה בראשו כדי שיראה אותה בכל עת שישא עיניו. איפה שהוא לא מסתכל הוא רואה את המצנפת שיש לו על הראש. והאבנט שחוגר במותניו, האבנט שהיה עשוי משעטנז, אורכו 32 אמה. האורך שלו הוא כמעט 20 מטר. יש לו על הבטן אבנט שמקיף אותו, ומקיפו ומחזירו על גופו קרח על גבי קרח, ונמצא שמרגיש בו בכל עת בזרועותיו. איך שהוא לא יזוז, הוא תמיד מרגיש את האבנט הזה שיש לו על עצמו. מרוב גובהו, ברוב ההיקפים, הזרועות נוגעות בו על כל פנים. תמיד הידיים שלו התחככו באבנט הזה, וכל זה נועד כדי שירגיש כל הזמן שהוא נמצא לפני הבורא יתברך. מלבד, הוא אומר ספר החינוך, שיש עניין של כבוד לבית ולעבודה ויות העובד מלובש בלבוש מיוחד לעבודה. חוץ מהעניין הזה של תזכורת שהוא כל הזמן עובד לפני השם, יש עניין של כבוד. אתה צריך לכבד את הבית. כאשר אדם נמצא בבגדים מיוחדים לכבוד הבית, אז הבגדים הללו מכבדים את המקום שבו הוא עובד, וזה מה שנקרא בגדי הכהנים לכבוד ולתפארת. זה היסוד הראשון שעומד על הספר החינוך לבאר את עניין בגדי הכהונה. הרמב"ן כאן כותב, וכמו גם רבנו בחיי, שהבגדים האלה מעין בגדים של מלכים. לשון הרמב"ן שיהיה נכבד ומפואר במלבושים נכבדים ומפוארים, כמו שאמר הכתוב כחתן יכהן פאר, כי אלה הבגדים לבושי מלכותם, כדמותן ילבשו המלכים בזמן התורה. הבגדים האלה של הכהנים הם בגדי מלכות, וכך כותב רבנו בחיי, לפי שהכהנים הגדולים, הכהן הגדול מלך השם צבקות, יצווה להלבישו בבגדי מלכות ולהיותו מלך נכבד ומפואר אצל ההמון, ואז ישלם בכל, כי הבגדים האלה בגדי מלכות. כך כותב רבנו בחיי. מההלכה הזאת של בגדי הכהונה הגדולה שהם לכבוד ולתפארת, לומדים רבותינו הלכה שנוגעת לשבת קודש. נפסק בגמרא, מביאה הגמרא במסכת שבת דף י"ג, על הפסוק וכיבדתו מעצות דרכיך ממצוא חפצך ודבר דבר. אומרים חז"ל, וכיבדתו, שלא יהיה מלבושך של שבת כמלבושך של חול. המלבוש שלך בשבת שלא יהיה כמו המלבוש של חול. וכיהד רב יוחנן קרי למאני מכבדותה. רב יוחנן היה קורא לבגד שלו, הוא היה קורא לו מכבדותה. ובשאילתות כתוב שאת הבגד של שבת הוא היה קורא לו מכבדותה. ולכן כמו שאתה רואה כאן, ועשית בגדי קודש לארון אחיך לכבוד ולתפארת, הבגדים של הכהנים מכבדים
אז גם בשבת צריך לכבד את השבת בבגד מיוחד. והגמרא במסכת שבת דף קוף י' ד' אומרת, מיני לשינוי בגדים מן התורה, שנאמר הוא פשט את בגדיו ולבש בגדים אחרים. אומר שם המהרש"א, הכוונה לבגדי קודש. מניין לשינוי בגדים מן התורה שזה מהווה חשיבות? מאיפה אתה לומד שעצם השינוי של הבגד נותן לך חשיבות? אתה רואה שגם בהחלפת הבגדים בעבודה נותנת חשיבות. אז ודאי וודאי שבגדי השבת כשאתה מחליף אותם יש בזה חשיבות גדולה. השולחן ערוך בסימן רי סמך ב' פוסק שישתדל שיהיו לו בגדים נעים לשבת. אדם צריך שיהיה לו בגדים יפים לשבת, וכותב המשנה ברורה שזה מכבודה של השבת. והנפקמינה היא, כאשר אדם נמצא לבד בביתו הוא לא אמור לצאת ממפתן הדלת, הוא נמצא רחמנא ליצלן בבית חולים, או שהוא נמצא בעסקים במדינה מסוימת והוא כל השבת כלוא בחדר, הוא לא יכול לצאת כל השבת. יומר האומר, אם ככה בשביל מה לי להחליף לבגדי שבת, אני בן כה אף אחד לא רואה אותי. אומר המשנה ברורה, לא, בגדי השבת זה לא שאירו אותך, משום כבודה של השבת אתה צריך להלביש בגדי שבת. וזה מה שנאמר, שישתדל שיהיו לו בגדים נעים לשבת, וכיבדתו את השבת אתה צריך לכבד בבגדי שבת מיוחדים. מה הבאנו את ההלכה הזו? משום שנפסק להלכה שבפורים צריכים ללבוש בגדי שבת. כך נפסק להלכה, למרות שפורים זה יום מדי רבנן וחנוכה גם הוא מדי רבנן, לא נקבע שבחנוכה צריך להלביש בגדי שבת, ודווקא בפורים נפסק להלכה שלובשים בגדי שבת. והשאלה שלי שאלת היא, מה זכה פורים שלובשים בו בגדי שבת יותר מאשר בחנוכה? וכך נפסק להלכה, כך מביא הרמ"א בשם המהר"י"ל, לובשים בגדי שבת בפורים. לא רק זה המכנה המשותף בין שבת לבין פורים, נפסק להלכה שכמו שבשבת יש לנו ג' סעודות, בפורים יש לנו שני סעודות. יש לנו סעודה בערב, רצוי להרבות קצת בסעודה, וביום יש לנו סעודה גדולה. את השבת אנחנו מכניסים ביין, מוציאים אותה ביין, ואת הפורים עיקרו של יום ביין. ולא רק שזה המכנה המשותף, בשעה שאנחנו נפרדים מהשבתות בכל שבת ושבת, אנחנו נפרדים מהשבת בפסוקים מן המגילה, ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ועיקר, כן תהיה לנו, זה אחד הפסוקים שאנחנו מבדילים מלכות בשעת ההבדלה. והשאלה שנשאלת היא, מה המחבר, מה המכנה המשותף שבין שבת לבין פורים? כי אנחנו מוצאים כמה וכמה חיבורים שיש בין שבת לבין פורים. הלכה נוספת מעניינת מאוד שנפסקה, כותב הרמ"א בסימן תף רי צדיק ווב, נהגו ללבוש פרצופים בפורים. בפורים נוהגים ללבוש מסכות. כך נפסק להלכה, ומשום מה המבוגרים לא נוהגים את זה. אני לא יודע למה, רק הילדים נוהגים את זה. אבל הרמ"א לא כותב את זה לילדים, הרמ"א כותב את זה למבוגרים. נוהגים המבוגרים ללבוש פרצופים בפורים. אז אמר לי מישהו שהמבוגרים מחופשים כל השנה, אז לכן הם לא צריכים ללבוש את זה. אבל הרמ"א כך כותב להלוכה, ובואו תראו עד כמה ההלכה הזאת חשובה. נראה מה כתוב כאן. וגבר לובש שמלת אישה ואישה כלי גבר, מותר לגבר שרוצה להתחפש לאישה להלביש על עצמו שמלה, אין איסור בדבר, מאחר ואין מכוונים אלא לשמחה באלמה. עד כדי כך חשוב לבישת הפרצופים. ועוד, התירו ללבוש כלאיים מדי רבנן כדי לקיים את המצווה הזאת של לבישת הפרצופים. תראו עד כמה המצווה הזאת של לבישת הפרצופים חשובה. התירו לגבר ללבוש שמלת אישה, והתירו ללבוש כלאיים מדי רבונון כדי לקיים את המצווה של לבישת הפרצופי בפורים. לנסות לרדת לעומקם של דברים ולהסיר את הפרצופים האמיתיים מאחורי מה שנעשה בפורים, אנחנו בעזרת השם נעמיק קצת, נרחיב קצת, ולקראת סיום השיחה נוכל לסגור את הקצוות, להבין מה נעשה כאן בעניין הזה של פורים, ונוכל לדעת מה מתחבא מאחורי הפרצופים. כלאיים מדרבנן זה נקרא מדאורייתא, עשו רק כלאיים ששזורים זה בזה, טבי ונוז, רק מחוברים שניים ביחד. מדרבונון עשו ללבוש בגד אחד שכולו צמר ובגד אחד שכולו פשטים, כשאתה לא יכול לפשוט אחד בלי השני. זאת אומרת, אם המעיל שלך הוא צמר והחולצה מתחתיך הוא פשטן, ואתה לא יכול להסיר את החולצה בלי להוריד את המעיל, זה נקרא כלאיים מדרבנן.
הרב מבריסק זכר צדיק לברכה חשש שהגרביים שלו היו גרבי צמר, והוא חשש שבנעליים יש צפירות מפשטן, ואז יש לו כליים מדרבנן, כי הוא לא יכול להסיר את הגבר, את הגרב בלי שהוא מסיר את הנעל. הדרך היחידה שלו היה לפתור את העניין כאשר הוא חתך את הקצה של הגרב, ששם איפה שהאצבעות נמצאות זה יהיה פתוח, ואז כשזה פתוח הוא יכול לעלות את הגרב למעלה בלי לפשוט את הנעל, וכך הוא יצא מהחשש של כליים מדרבנן. כך מובא, מה לא מובן? מה הכליים? בגד על בגד שאתה לא יכול להסיר אחד בלי השני, זה נקרא כליים מדרבנן. מדאורייתא רק כשזה מחובר אחד בתוך השני, תביא ונוז. מדרבנן גם בגד על בגד שאתה לא יכול להסיר אחד בלי השני, אסור ללבוש אותו, זה נקרא כליים מדרבנן. שטנה זה הכוונה, לא כלי הכרם, מדובר על כליים בבגד, כלי הבגד. טוב, הגמרא ממסכת מגילה דף י"ב, על הפסוק בהראותו את עושר כבוד מלכותו ואת יקר תפארת גדולתו. אמר רבי יוסי בר חנינה, מלמד שלבש הכהן, מלבש אחשוורוש בגדי כהונה. במשתה שהוא עשה 180 יוד, לבש אחשוורוש את בגדי הכהונה הגדולה. כתיב אחה, כתוב כאן בפרשת, כתוב במגילה, יקר תפארת גדולתו. וכתוב בפרשת תצווה לכבוד ולתפארת, מכאן אתה לומד. כאן כתוב יקר תפארת, כאן כתוב תפארת, מכאן אתה לומד שהאחשוורוש לבש בגדי כהונה גדולה. והשאלה היא מה מונח כאן, בשביל מה הוא הלביש את זה, מה הוא רצה להראות במלבושים האלה. זה ודאי שעיקר המטרה שלו הייתה להציג בפני כל הנוכחים את כלי המקדש. כך כתוב במדרש אסתר רבה פרק ב', דבי רבי ינאי וחזקיהו תרוויו אמרין, שישה גיסין היה פותח ומראה להם בכל יום. שש אוצרות היה אחשוורוש מציג בכל יום בפני הקהל שלו, שנאמר עושר כבוד מלכותו יקר תפארת גדולתו. שש אוצרות. הגמרא בתחילת מסכת, בתחילת פרק מפנים במסכת שבת, אומרת המשנה שם, מפנים אפילו ארבע וחמש קופות של תבן ושל תבואה מפני האורחים ומפני ביטול בית המדרש. אומרת הגמרא, אם חמש אז ארבע ודאי, למה כתוב מפנים ארבע וחמש? אלא אומרת הגמרא, ארבע מתוך חמש. ושם מגיעה הגמרא למסקנה שאוצר נקרא חמישה פריטים, אין אוצר פחות מחמישה פריטים. אז אם אתה אומר שהוא הציג בכל יום שישה אוצרות, זה אומר שכל יום הוא הציג 30 כלים, כי אין אוצר פחות מחמש, והוא הציג שש אוצרות, שש כפול חמש זה 30, ולכן לקח המשתה 180 יום. למה הוא לקח 180 ולמה 181? כי 180 כפול 30 זה 5,400. כתוב בספר עזרא שכל כלי המקדש היו, כל הכלים לזהב ולכסף, 5,400. כל כלי המקדש בסך הכל היו 5,400 כלים. היות והוא צריך להציג 6 אוצרות בכל יום, כל אוצר הוא 5 כלים, אז יוצא לך 30 כלים ביום. כל הכלים למקדש היו 5,400, כדי להציג את כל הכלים שלפניו לקח 180 יום, לכן זה בדיוק לקח 180 ולא 181. כך מבארים רבותינו. אגם אגון מבין לחולק על זה, והוא אומר שבסך הכל התצוגה שהוא הציג זה 180 כלים, לא ניכנס לחשבון, אבל בכל אופן זה מה שכתוב. מה שלמדנו, שעיקר המסיבה שעשה הכהן אותו אחשוורוש היה להציג את כלי המקדש, ולכן זה לקח 180 יום, כשהוא עצמו היה לבוש בבגדי כהונה גדולה. כדי להבין קצת מה נעשה כאן, נשים לב לחוט שני שעובר לכל אורך המגילה, שהקו המרכזי שלו, הנושא המרכזי במגילה, הוא הבגדים. לא בטוח שנספיק לדבר על זה בשיעור היום, אבל דבר ראשון נשים לב לקו. המגילה מתחילה בכך שאחשוורוש לבש בגדי כהונה גדולה. השלב הבא, כאשר אחשוורוש ביום האחרון למשתה שלו מחליט שהוא רוצה לראות את ושתי אך ורק בכתר המלכות בראשה, והפעם זה בלי בגדים בכלל. והחתן סופר אומר שזה עיקר הנס, 180 יום הוא שמר על שפיות, וביום האחרון, ביום האחרון למשתה, ביום ה-180 פתאום הוא החליט להביא את ושתי בכתר מלכות לראשה, ובעצם מכאן התחיל כל הנס כאשר נבחרה אסתר. השלב הבא, בוחרים את אסתר למלכה, והמן עולה לגדולה וגוזר גזרה להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. ברגע ששומע את זה מרדכי, הדבר הראשון שהוא עושה,
ויקרא מרדכי את בגדיו וילבש שק ואפר. הדבר הראשון שהוא עושה, הוא קורע את הבגדים שלו ולובש שק ואפר. הדבר השלישי שהוא עושה, ויזעק זעקה גדולה ומרה, ויבוא עד לפני שער המלך, כי אין לבוא את שער המלך בלבוש שק. ובכל מדינה ומדינה אשר דבר המלך ודתו מגיע, אבל גדול ליהודים, וצום ובכי ומספד, שק ואפר יוצא לרבים. כולם מלבישים על עצמם שקים. אסתר שומעת שמרדכי יושב בשער המלך, לפני שער המלך, בלבוש שק, והיא שולחת אליו בגדים להחליף את השק, להחליף את הבגדים שהוא לובש, ולא קיבל. מה היא חשבה? שהיא תשלח לו להחליף את הבגדים, הוא לובש שק, וסתם הוא לובש שק, יש סיבה. אז אם היא יודעת את הסיבה, למה את שולחת בגדים? היה כאן איזשהו ויכוח בין אסתר למרדכי, האם צריך להציר את הבגדים, לקרוא אותם, לבוש שקים או לא. בכל אופן, היא שולחת לו שקים, היא שולחת לו בגדים להחליף את הבגדים שהוא לובש, את השקים. אסתר מקבלת ציווי ממרדכי להיכנס לפני המלך אחשוורוש, לסכן את חייה, ולהיכנס לפני אחשוורוש לנסות לבטל את הגזרה. היא מזמנת משתה, ולפני שהיא נכנסת למלך לזמן את המשתה, כתוב ותלבש אסתר מלכות. היא מלבישה בגדים. במדרש כתוב דעה אחת תלבישה בגדי מלוכה, והדעה השנייה שאומרת תלבישה רוח הקודש. והיא נכנסת לבני המלך ומבקשת לשתות משתי יין, המלך אחשוורוש, אסתר המלכה והמן הרשע. שלושה אנשים. בלילה הוא נדדה שנת המלך, המלך לא מסוגל להירדם. איך יכול להיות שעושים משתה ואשתו מזמנת למשתה אותו ואת המשנה למלך? מי יודע מה הם זוממים? הוא מחליט לברר האם אולי יש משהו, שיש איזה מידע שאף אחד לא מעביר לו על איזושהי תוכנית שהם רוקמים ביניהם. ואז כשהוא עובר הספר הזיכרונות, התברר לו כבר שהיה אחד שדיבר טוב על המלך ומנע להוציא אותו להורג. זה היה מרדכי היהודי שמנע מבקטן הבטרש להרעיל אותו, והוא לא שילם למרדכי שום דבר. אז אם כך הוא אומר, עכשיו מי יודע מה שהם זוממים, למה שמישהו יבוא להגיד לי אם אני כפוי טובה ולא משלם? מיד הוא החליט לבוא ולשלם למרדכי על מה שהוא עשה שהציל אותו. מיד מגיע המן לתלות את מרדכי על העץ, והוא מכניס את המן אליו הביתה ושואל אותו, מה לעשות באיש אשר המלך חפץ ביקרו? מה עושים? מה עושים? מה עולה בראשו של המן לעשות באיש אשר המלך חפץ ביקרו? יביאו לבוש מלכות אשר לבש בו המלך, וסוס אשר רכב עליו המלך, ואשר ניתן כתר מלכות בראשו, ונתון הלבוש והסוס על ידי איש משרי המלך הפרטמים, והלבישו את האיש אשר המלך חפץ ביקרו, והרכיבו ברחוב העיר וקראו לפניו, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. הדבר העיקרי שמוצא המן לבסס את מה שצריך לעשות לאיש המלך חפץ ביקרו, לקחת אותו, להלביש לו בגדי מלכות, ולקחת אותו עם הסוס ברחוב העיר. אומר המלך לאמן, כן תעשה כאשר דיברת, מהר קח את הלבוש ואת הסוס, ועשה כן למרדכי היהודי היושב בשער המלך, אל תפל דבר מכל אשר דיברת. ויקח המן את הלבוש ואת הסוס, וילבש את מרדכי, הוא לא מלביש לבד, כאן המן מלביש אותו, וירכיבהו ברחוב העיר, ויקרא לפניו, ככה יעשה לאיש. כאשר הוא גומר את הסיבוב בשושן, חוזרים בחזרה לפני שער המלך, וחזל אומרים שהוא שב לשער המלך לסקו ולתעניתו. מרדכי הלביש בחזרה את הסכין שהיה עליו קודם לכן. במשתה השני מוציאה אסתר לפועל את בקשתו של מרדכי, והיא מסגירה את יהדותה ואומרת לו, איש צר ואויב המן הרע הזה, הוא הזה שזומם להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. והמלך מוציא את המן להורג ותולה אותו על העץ, ובעצם מכאן המגילה מסתיימת. כשאנחנו רוצים לציין את השיא של המגילה, השיא של המגילה בא למבחן בפסוק שאנחנו כולנו קוראים אותו בקול. אנחנו מצד אחד קוראים את הפסוקים הקשים במגילה, בגזירות, ומצד שני מציינים את השיא של המגילה. בקריאה של השיא של המגילה, ומרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות, תכלת וחור ועטרת זהב גדולה ותכריך בוץ וארגמן, והעיר שושן צהלה ושמחה, ליהודים הייתה אורה ושמחה. אם היו מבקשים מאיתנו לציין פסוק שבו מתבטא הנס של המגילה, אף אחד לא היה מוצא את הפסוק הזה כבסוס המרכזי, שמרדכי יצא מלפני המלך ולבוש בבגדים של המלך. זה השיא שיש לנו. השיא הוא שעם ישראל הייתה עליו גזירת כליה,
עם ישראל יצא מן הגזרה, וברוך השם נכנס ממנה בסייעת הדשמיה. מגזרת להשמיד ולהרוג ולאבד, ונהפוך הוא. כאשר השלטו היהודים, הם הבסונם. זה הפסוק המרכזי. הפסוק המרכזי שמרדכי נהיה משנה למלך? התשובה היא כן, כי זה הפסוק שאנחנו קוראים בכל. וזה גם מה שאנחנו מזכירים בשושנת יעקב. שושנת יעקב צהלה ושמחה, למה? לא בגלל שהתהפך המצב ואנחנו שולטים על, על אותם תושבי שושן. מה המצב? בראותם יחד חלת מרדכי. כל הגדולה שהיה לנו, שמרדכי לבש את הבגד שנקרא תחלת. ומרדכי לא היה לובש את התחלת, והיה הולך לא על הסוס, ועם ישראל היה נחלט, זה לא מספיק נס. הנס הוא הזה שמרדכי יושב על הסוס ולובש את הבגדים, והוא לובש בגד של תחלת. זה הבסיס שיש לך בכל המגילה. שאלה נוספת שצריך לדון בה, והוא הקו המרכזי שמונח בעניין הזה של היין במשתה. המשתה הראשון היה של יין, והשתייה כדת אנונס. המשתה של אחשוורוש, המן ואסתר, משתה היין. מי ששם לב לבסיס המרכזי שיש במגילה, זה עניין היין. היין מצד אחד, הלבוש מצד שני. ובזה נתחיל בעזרת השם לבאר את הדברים, נשתה לנושא אחר לגמרי, נדבר אודותיו, ומשם בסיומו נוכל לסגור גם את הנושא הזה. ביום הראשון שבו נברא האדם, הוא היום השישי לבריאה, מצווה אותו הקדוש ברוך הוא, מכל עץ הגן אכול תאכל, ומעץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו, כי ביום אוכלך ממנו מות תמות. אז ברוך הוא מצווה את האדם הראשון לא לאכול מעץ הדעת, והאישה מתפתית על ידי הנחש לאכול מעץ הדעת, והיא מפתה גם את אדם הראשון, וחז"ל אומרים למה? משום שהיא אמרה, לא ייתכן שאני אמות ובעלי יקבל אישה אחרת, ולכן היא מפתה גם אותו לאכול מעץ הדעת. הם אוכלים שניהם, והקדוש ברוך הוא חנן אותם ולא הרג אותם, כפי שהוא אמר, ביום אוכלך ממנו מות תמות, אבל הוא גזר גזרות קשות גם על אדם, גם על חווה, גם על הנחש. מה היה אותו עץ הדעת שממנו אכל אדם הראשון? בגמרא כתוב כמה דברים, במדרש מופיע עוד, אבל אנחנו נלך היום על קו אחד. הגמרא מסכת ברכות דף מ', סנהדרין דף ע', אותו אילן שאכל ממנו אדם הראשון גפן היה. המקור, העץ הזה היה עץ של גפן. שאין לך דבר שמביא אללה לאדם אלא יין. אין לך דבר שמביא אללה לאדם, רק יין. אומר המדרש רבה במדבר רבה פרק תדבר, רבי יהודה ברבי לא יאמר ענבים היו, שנאמר ענבמו ענבי ראש אשקלות מרורות למו. אותם ענבים שאכל הראש, אותם אכל אדם הראשון, הביא מרורות לעולם, הביא מרור, הביא צרות לעולם. אומר המדרש במדבר רבה פרק י' אמר רביבו, ענבים שחתה לו ונתנה לו. הוא לא אכל ענבים, היא נתנה ענבים שחתה לו, היא נתנה לו לשתות יין. הוא אומר היפה תואר, זה מה שכתוב, היא נתנה לי מן העץ, היא לא נתנה לי את העץ עצמו. אם הייתה נותנת לי הענבים, הייתי יודע שאסור לאכול, אבל היא נתנה לי מן העץ, היא נתנה לי יין, ואני חשבתי שיין מותר. אומר המארזו שם, זה מה שכתוב, ותיקח מפריו, לא את הפרי עצמו, אלא מה שיוצא מן הפרי. ומה יוצא מן הפרי? היין. אם ככה, דבר ראשון, מצאנו את הבסיס הראשון ליין בחטא אדם הראשון. מכאן ואילך מוצאים חז"ל קשר נוסף בחיבור שבין המן לבין הנחש. ישנם כמה חיבורים, תכף אנחנו נראה אותם. החיבור הראשון מוצא המדרש בפסוק שנאמר שם, אף כי אמר אלוקים. אומר המדרש, אסור לפתוח משפט במילה אף. אתה יכול להשתמש גם במילה גם, אז אל תפתח במילה אף. למה? כי אם אתה אומר את המילה אף, אתה מושך עליך אחרון אף. אומר המדרש, ארבעה פתחו באף ונאבדו מן העולם. ארבעה פתחו את המשפט במילה אף ונאבדו מן העולם. מי הם? הראשון שבהם הוא הנחש, הוא אמר לחווה, אף כי אמר אלוקים. השני הוא שר האופים, שאמר, אף אני בחלומי. השלישי הוא קורח, שאמר, אף לא אל ארץ זבת. והרביעי הוא המן הרשע, אף לא הביאה אסתר המלכה אל המשתה. ארבעה פתחו באף ונאבדו מן העולם. מצאנו מכנה משותף שיש לנו בין המן לבין הנחש, שניהם פתחו באף ושניהם נאבדו מן העולם.
כשהגמרא במסכת חולין דף קוף למתת מחפשת איפה כתוב אמן בתורה, היא לא מחפשת את אחשוורוש, והיא לא מחפשת את נבוכדנצר, היא לא מחפשת את טיטוס, היא מחפשת את אמן בתורה. מה כל כך חשוב איפה נמצא אמן בתורה ולא נבוכדנצר? אבל חז"ל מחפשים את אמן ומוצאים אותו לראשונה, מוצאים אותו בחטא אדם הראשון, שנאמר המין העץ, המין העץ, שם הופיע האמן פעם ראשונה. בדעת שקלים מבעלי התוספות, כותב בעל השקלים בעלי התוספות, מקור הדברים זה ילקוט שימוני, בשעה שהאדם הראשון חטא ואכל מעץ הדעת, שהקדוש ברוך הוא אמר לו לא לאכול מעץ הדעת, אמר הקדוש ברוך הוא, בעצם אני צריך לתלות אותך על העץ, לתלותך על העץ הייתי צריך, ואתה ייגנז וישמר להמן שיתעלה עליו. המן משמש בעצם מעין כופר, בעצם אדם תחת אדם, במקום אדם הראשון מי שיתעלה על העץ זה יהיה המן הרשע, וזה בעצם מה שנאמר שם, המין העץ, אותו עץ שבעצם בגללו היה אדם הראשון צריך להתעלות על העץ, מי שהולך במקומו של אדם הראשון זה המן הרשע. כך אומר הדת, כך כותבים בעלי תוספות, ובכל הדברים הוא ילקוט שמעוני אסתר תף תף ריש נון זין. תניה, עץ אורכו 50 אמה, העץ של המן הרשע שהוא הביא אותו היה בגובה 50 אמה, 50 אמה זה 30 מטר, ורוחבו 12 אמה, הרוחב שלו 12 אמה, וחישב בדעתו שבזמן קריאת שמע יזלה את מרדכי עליו, ובשעה שהכינו מדדו ונפל עליו, בשעה שהמן הולך להציב אותו והלך ליפול עליו, השיבו גבריאל ואמר לו, לך נאה העץ לעצמך, העץ הזה מתאים לך, הוא מתוקן לך מששת ימי בראשית. הקדוש ברוך הוא הכין לך את העץ הזה עוד מששת ימי בראשית, העץ הזה מוכן לאמן הרשע. מאיפה הוא מוכן לאמן הרשע בששת ימי בראשית? התשובה היא, זה קרה ביום השישי לבריאה, ביום שישי לאחר שאדם נצטווה לו לאכול מצדת בו אחת, הקדוש ברוך הוא רצה לתלות את אדם הראשון, ובמקומו אמר הקדוש ברוך הוא, המן יתעלה עליו, אז העץ הזה מוכן לו מששת ימי בראשית. מקור הדברים הוא בספר ליהודים הייתה אורה במאמר יוד. אם ככה מצאנו חיבור בנושא חטא אדם הראשון לבין המן הרשע. לאחר שאדם הראשון חטא, הוא מצא את עצמו פתאום ללא בגדים, הוא מוצא את עצמו שאין לו בגד, הוא מוצא את עצמו שהוא ערום, והתורה אומרת, ויעש השם אלוקים לאדם ולאשתו כותנות אור וילבישם. קדוש ברוך הוא עשה להם כותנות אור וילביש אותם. אומר המדרש רבה במדבר רבה פרק ד' עוד ח', אדם הראשון בכורו של עולם היה, אדם הראשון היה בכור, וכיוון שהקריב קורבנו שנאמר ותיטב להשם משור פר מקרין מפריס, אדם הראשון הקריב קורבן שהשור הזה היה לו רק קרן אחת, לבש בגדי כהונה גדולה, הוא הלביש לצורך הקרבת הקורבן, הוא הלביש בגדים של כהן גדול. שואל המדרש, מאיפה היה לו בגדים של כהן גדול? שנאמר ויעש השם אלוקים לאדם ולאשתו כותנות אור וילבישם. קדוש ברוך הוא עשה לו כותנות אור, ומה הם הכותנות אור? בגדי כהונה גדולה. ממשיך המדרש ואומר, בגדי שבת היו הבגדים האלה, היו עבור אדם הראשון בגדי שבת, וכל הבכורות משתמשים בהם, כל הבכורות שמאדם הראשון ועד חטא העגל כולם השתמשו בבגד כהונה גדולה הזה שעשה הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון. כיוון שמת אדם מסרן לשת, שת למתושלח, מתושלח לנוח, נוח הקריב קורבן מסרו לשם, שנאמר מלכי צדק מלך שלם, הוא מסרו לאברהם, אברהם ליצחק, ויצחק מסרו לעשיו, סליחה, ויצחק מסרו ליעקב, על פי דברי המדרש רבה. שואל המדרש, וכי יעקב בכור היה? מה פתאום הוא נתן זה ליעקב, תרצה את זה לעשיו? אלא אתה מוצא שנטלה יעקב מן עשיו במרמה, הוא הרי לקח ממנו את הבכורה. למה הוא לקח ממנו את הבכורה? מפני שהיה מבקש להקריב קורבן ולא היה יכול, כי לא היה בכור, לכן הוא ביקש לקנות ממנו את הבכורה, וברגע שהוא קנה את הבכורה הוא גם קיבל את הבגדים איתם ביחד. זה דברי המדרש רבה. במדרש תנחומה ישן שמופיע בסוף המדרש תנחומה, מביא התנחומה ביאור אחר, וקראת לשבת עונג, מכאן שצריך אדם להיות מכבד את השבת בכסותו, שנאמר וקראת לשבת עונג. ובמה ישראל מכבדים את השבת? במאכל, במשתה ובכסות נקייה, שמתחילה כך עשה הקדוש ברוך הוא, שנאמר ויעש השם אלוקים לאדם כותנות אור וילבישם.
מהו כותנות אור? בגדי כהונה גדולה שילבישן הקדוש ברוך הוא. הבגד הזה הוא בגדי כהונה גדולה שהיה בכבודו של עולם. ועוד שנו רבותינו, עד שלא הוקם המשכן היו הבמות מותרות ועבודה בבחורות. לכך הלביש הקדוש ברוך הוא לאדם בגדי כהונה גדולה שהיה בחורו של עולם. בא נוח ומסרה לשם, ושם מסרה לאברהם, ואברהם מסרה ליצחק, ויצחק מסרה לעשיו שהיה בחורו. יצחק העביר את הבגד של הכהונה גדולה לעשיו, כי עשיו היה הבחור. ועשיו היה רואה את נשיו עובדות עבודה זרה ופקידן אצל אמו. כשעמד יעקב ולקח את הבחורה מן עשיו, אמרה רבקה, הואיל שלקח יעקב את הבחורה מיד עשיו, היות והוא קנה את הבחורה מעשיו, בבינו שילבש את הבגדים הללו, כי הבגדים הללו הם בגדים שמיועדים לבחורות. שנאמר, ותיקח רבקה את בגדי עשיו בנה הגדול החמודות, נכנס יעקב אצל אביו והריח בו, שנאמר, ויח את רע הבגדה וברכהו, מה ברכו ממה שקרו בעניין ויתן לך אלוקים. עד כאן דברי התנחומה. בפרקת רבי אליעזר פרק כ"ד מופיע פחות או יותר אותם דברים, אבל עם שינוי אחד. הבגד הזה עבר מנוח לחם ומחם לנמרוד, ונמרוד לבש את הבגדים האלה, ולכן כל החיות היו נופלות לפניו, אומר המדרש, ולכן חשבו שהוא כזה בעל כוח גדול שראוי למנות אותו למלך. ויום אחד ביקש עשיו עצה מיעקב איך הוא יכול לנצח את נמרוד. הוא אמר לו, תגיד לו שיוריד את הבגדים האלה, כי הבגדים האלה עוד מהאדם הראשון, אם הוא יצליח להוריד תצליח לגבור עליו. אמר לו, תוריד את הבגד, בוא נלך מכות בלי הבגדים. הוריד את הבגדים, הסיר מעליו, ואז עשיו ניצח אותו, ובאותו יום הוא הרג את נמרוד ולקח ממנו את הבגדים. וזה בגדי עשיו החמודות. באותו יום שמת אברהם גם ניקח נמרוד מן העולם. אמרנו כבר, זה לעומת זה עשה אלוקים. נמרוד היה המלך שהחיל למרוד בקדוש ברוך הוא, ואברהם הוא זה שהחיל להפיץ את שמו של הקדוש ברוך הוא, ושניהם הלכו מן העולם ביום אחד, כי זה לעומת זה עשה אלוקים. אם אנחנו רוצים לסכם את מה שאמרנו עד עכשיו, האדם הראשון חטא ביין, הנחש פיתה את חווה והיא נתנה לאדם הראשון לשתות יין. אם ככה, החטא של האדם הראשון היה ביין, ובגלל החטא הזה הקדוש ברוך הוא עשה לאדם הראשון כותנות אור. המדרש אומר שכותנות אור אלו בגדי שבת, ובגדי שבת אלו בגדי כהונה גדולה, כי האדם הראשון חטא לפני שבת. הוא נכנס לשבת כשהוא לבוש בבגדי הכהנים הגדולים, והבגדים בגדי הכהונה הגדולה אלה בגדי שבת, כפי שקורא להם המדרש רבה והתנחומה. נמשיך הלאה ונאמר, לאחר שיעקב, עשיו קיבל לידיו את הבגד הזה, אם נאמר שהוא לקח אותו מנמרוד, או שהוא לקח אותו, קיבל אותו מיצחק אבינו לפי שהיה בחור, יצחק אבינו קורא לעשיו ורוצה לברך אותו לפני מותו. מה הוא אומר לו? לך תצוצאי, תעשה לי מתמים, אני אוכל את המתמים האלה ואני אברך אותך לפני מותי. רבקה שומעת את זה, והיא קוראת ליעקב אבינו ואומרת לו, לך נא אל הצון וקח לי משם שני גדיי עיזים טובים, ועשה אותם מתמים לאביך כאשר אהב. ויאמר יעקב אל אמו, אין עשיו אחי איש שעיר ואנוכי איש חלק? אולי ימושני אבי והייתי בעיניו כמתעתע, והבאתי עליי קללה ולא ברכה? אם אני אבוא אליו, אבא ימשש אותי, הוא יגיד שאני בכלל לא עשיו, הוא יקלל אותי במקום לברך אותי. ומה אם מעברי? היא אומרת לו, עליי קללתך בני, הקללות עליי, לך. אבל היא עושה עוד פעולה, ותיקח רבקה את בגדי עשיו בנה הגדול החמודות אשר איתה בבית, ותלבש את יעקב בנה הקטן. היא מלבישה אותו בבגד של עשיו הרשע, שהבגד הזה זה בגדי הכהן הגדול שנלקח מהאדם הראשון. היא מלבישה אותו בבגד הזה. אם אנחנו רוצים לומר את זה בשפתנו שלנו, התחפושת הראשונה שמופיעה בתורה זה כאשר יעקב אבינו בא לקבל ברכה מיצחק אבינו בתחפושת. הוא מגיע עם בגדי עשיו הרשע, מצד אחד נלקח מעשיו, מקור הבגדים האלה באדם הראשון, בגדי הכהונה הגדולה. עם בגדי הכהונה הגדולה הוא בא לקבל ברכה, כשלא הוא מלביש את זה. מי מלביש לו את זה? האימא שלו רבקה מלבישה לו את הבגד הזה. וכאשר הוא ניגש ליצחק, אומרת התורה, וירח את ריח בגדיו, והריח שהיה לו שם, ריח גן עדן. למה ריח גן עדן? עכשיו הכל פשוט. אם הבגד הזה בא מאדם הראשון, והבגד הזה הגיע מקורו בגן עדן, אז גם הריח שיש בו הוא ריח של גן עדן.
יעקב מקבל את הברכה בתחפושת, הוא לבוש כעשיו, קולו כיעקב, הוא מקבל את הברכה. וכאשר אביו שואל אותו, אתה זה בני עשיו? ויאמר אני. ויאמר הגישה לי ואוכלה מצד בני למען תברכך הנפשי, ויגש לו ויאכל, ויבא לו יין וישת. מי ביקש ממך יין? איך הגיע לפה בכלל יין? רבקה לא נתנה לו יין, יצחק לא מבקש יין, אז איך מגיע לפה יין? אז אם נרצה לומר בדרך צחות, כשמחופשים מביאים יין, אם נרצה לומר בדרך צחות, אבל זה ודאי שמונח כאן עומק רב במה שכתוב בחז"ל. מיכאל הביא לו יין מגן עדן, מיכאל צירף כאן לתוך אותם שני גדיי עיזים גם יין מגן עדן. למה? חלוקים המפרשים המונח כאן, חלק מהביאורים, ליל הסדר היה, כך מביא רש"י, שני גדיי עיזים שהביא, אחד לקורבן פסח ואחד לקורבן חגיגה, והיין שהביא זה לארבע כוסות. עד כאן הדברים, אבל דבר אחד למדנו, התחפושת הראשונה במרכאות מופיעה כאן כאשר יעקב אבינו מקבל את הברכות בלבוש של עשיו ובגדי הכהן הגדול, וזה הבגדים שהם בגדי שבת שקיבל אותם אדם הראשון לפני כניסת השבת. אם ככה נוכל ללכת רק עוד שני שלבים בעזרת השם ולהגיע לסיכום הדברים. הגמרא במסכת במציע דף פ"ד אומרת, שופרי די יעקב מעין שופרי די אדם הראשון. היופי של יעקב הוא מעין היופי של אדם הראשון. הכוונה שאין הכוונה ליופי החיצוני, אלא הכוונה לניצות נשמתו, חלק מנשמתו של אדם הראשון נמצאת אצל יעקב אבינו. ככה אומרת הגמרא במסכת בבא בתרא, בשעה שרבי בנה הלך לציין את המערות במערת המכפלה, הוא ציין את המערה של יעקב אבינו, הוא הגיע למערה של אדם הראשון, יצא בת קול מלמעלה ואמרה לו, בדמות דיוקני הסתכלת, בדיוקני עצמה אל תסתכל. אומר שם הרשב"ם, דמות דיוקני זה יעקב אבינו, דיוקני עצמה זה האדם הראשון שנאמר בו בצלם אלוקים, וכאן מדובר באדם הראשון לאחר החטא, והקדוש ברוך הוא שולח בת קול ואומר, אל תסתכל בדיוקני עצמה. דיוקני זה יעקב אבינו. אומר רשב"ם במקום, שופרי די יעקב מעין שופרי די אדם הראשון. השופרי הזה של יעקב, שהוא מעין שופרי די אדם הראשון, עבר מיעקב ליוסף, כי בן זיכונים הוא לא, אומר רש"י במקום, זיו איכונים שלו, של יוסף הצדיק, דומה ליעקב אבינו, ויעקב אבינו דומה לאדם הראשון. ועשה לו כתונת פסים, אומרים חז"ל, כתונת פסים זה אותה כתונת שהקדוש ברוך הוא עשה לאדם הראשון, כותנות אור. כותנות אור אלה בגדי הכהן הגדול, ונתן יעקב אבינו את בגדי האור האלה שהקדוש ברוך הוא עשה לאדם הראשון, נתן יעקב ליוסף, כי יוסף הוא הבכור שלו מצד רחל אמנו, ואותו בגד נועד לבכורות. הכותונת הזאת לא עברה הלאה, היא לא המשיכה מיוסף לבן של יוסף, היא חזרה ליעקב אבינו. למה היא חזרה ליעקב אבינו? אומרים חז"ל, בשעה שהאחים לקחו את כתונת הפסים ושחטו שעיר עזים, ולקחו את השעיר העזים הזה ואת הדם שלו, לקחו וטבלו את כתונת הפסים בתוך הדם ומסרו אותה חזרה ליעקב אבינו ואמרו לו, הקרנה הכתונת בנך אם לא. אומרים חז"ל, בכך שילמו ליעקב אבינו, בגלל שהוא כזה גדול כמו יעקב אבינו, שילמו לו על מה שהוא אמר לאבא שלו, בשעה שאבא שלו אומר לו, האתה זה בני עשיו אם לא, לכן שאלו אותו, הכתונת בנך היא אם לא. על אותו מטבע לשון של מידה כנגד מידה, שאין לנו הבנה, רק הקדוש ברוך הוא מדקדק עם צדיקים כחוט השערה, ועד כדי כך חזר אליו הבגד לשלם לו על מה שהוא לבש, בגד שאותו בגד של בגדי כהונה שהוא לבש ולקח ברכות כאשר הוא בא מחופש כביכול לעשיו הרשע. ואז הגיע לפום דרגי דילש די יעקב אבינו, שהביאו לו בחזרה את אותה כתונת הפסים טבולה בדם. רבותינו אומרים שבגלל אותו מצב שאותו כותונת חזרה ליעקב אבינו, ובגין שהכותונת חזרה ליעקב אבינו נאמר בתורה, ויקרא יעקב סמלותיו וישם שק במותניו, קיבלו השבטים עונש. איזה עונש קיבלו השבטים? בשעה שהשבטים מגיעים ליוסף ויוסף הולך ומטמין את הגביע של בנימין באמתחת השבטים, הוא לוקח את הגביע של יוסף, מטמין אותו באמתחת בנימין, כתוב שהאחים גילו את זה, כתוב שהם קרעו את הבגדים שלהם,
בנימין גרם לאחים לקרוע, אומר המדרש, לכן מרדכי היהודי קורע את הבגדים שלו ולובש שק. כל זה התחיל מאותה כתולת של אדם הראשון שעברה מיעקב ליוסף וחזרה בחזרה מיעקב ליוסף. הכל התחיל בגלל אותו תחפושת שיעקב אבינו בא לקבל ברכה מיצחק אבינו ולבש את בגדי הכהונה שהיו שייכים לעשיו. מכאן מקשר המדרש את אותו קרע באותם בגדים שהגיע עד כדי מרדכי היהודי. וזה לא נגמר שם. חז"ל אומרים שהניסיון של יוסף והניסיון של מרדכי שווה. כל בניה של רחל ניסיונם שווה וגדולתם שווה. יוסף הצדיק עובר ניסיון של אשת איש עם אשת פוטיפר, והיא כדברה אליו יום יום ולא שמע אליה. מרדכי היהודי עובר ניסיון של עבודה זרה כאשר מצווים אותו להשתחוות בפני המן הרשע, והיא כאומרם אליו יום יום ולא שמע עליהם. וגדולתם שווה. יוסף מורכב על מרכבת המשנה וקוראים לפניו אברך. מרדכי היהודי מורכב על הסוס וקוראים לפניו ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. הם הולכים שלובי זרוע, בניה של רחל, שניהם יש להם אותו קו, אומר המדרש, והמדרש מרחיב בזה, אין לנו את הזמן להאריך בזה. נאמר עוד דבר אחד, יוסף הצדיק, אי אפשר לומר שזה תחפושת, אבל אם אפשר לומר מה שהתורה אומרת, שיוסף הכיר את האחים והם לא הכירו אותו, בלי תחפושת. מה היה השוני היחיד? יוסף הצדיק קיבל זקן, מלמד שיצא בלי חתימת זקן וחזר עם חתימת זקן. היה לי חבר שנהיה מלמד בתלמוד תורה, איך שהוא נהיה מלמד הוא גידל זקן. שאלתי אותו, למה אתה מגדל זקן? אומר לי, רשי מפורש. אמרת לו, איפה? אומר, רשי אומר, מלמד שיוצא בלי חתימה זוקון, ועכשיו יש לו חתימה זוקון, מכאן המקור אומר, מי שנהיה מלמד צריך שיהיה לו זקן. טוב, משום האווירה של היום הבאתי את זה. בכל אופן, מה שכתוב שם במשתה, שלאחר שיוסף אומר, הם לא מכירים אותו, הוא תופל עליהם עלילה שהם מרגלים, ויוסף מרגלים, הם צריכים להביא איתם את בניומין. שעה שביאים את בניומין, יוסף רואה אותו ונודע להם שהם אוכלים איתו ביחד. במצב שהם לא מכירים את יוסף ויוסף מכיר אותם, הפעם הראשונה אחרי 22 שנה אומרת התורה, וישתו וישקרו עמו. כשלא מכירים, שנמצאים במצב של אחורי פרצופים, רואים שצריכים לשתות משהו כדי להתגלות. ואנחנו בעזר השם מכאן נתחיל ונראה רק עוד יסוד אחד, שבשעה שיוסף נפרד מהאחים, לכל אחד הוא נותן מתנות, אבל לבנימין הוא נותן מתנה אחת. מה הוא נותן לו? 5 חליפות צמלות. רמז לו, עתיד להיות לך נכד, קוראים לו מרדכי, שיצא מלפני המלך ו5 לבושי מלכות. מה כל כך דחוף עכשיו? הם עומדים לבוא למצרים, תשב איתו בארוחת ערב, תגיד לו, יהיה לך נכד כזה, עכשיו כולם צריכים לדעת שיש לך נכד כזה. בכל אופן, זה מה שכתוב בגמורה, ודאי שהדברים צריכים ביור. ובזה נתחיל בעזר השם, בסייעתא דשמיא, להסיר את הפרצופים מהדמויות של המגילה, כפי שהארי הקדוש, רב חיים ויטל ואחידו בספרו בדבש לפי, מופיע במאמרי רבני סוסחור מדינו במערי חודש אדר, ומרחיב בכך מאוד בהרחבה, לנסות לגלות איזה פרצופים חזרו בחזרה למגילה, שאנחנו עכשיו נסיר את הפרצופים מאותם חלק מהדמויות שמופיעים במגילה, על פי מה שאנחנו יכולים בזמן הקצר שעומד לרשותנו. רק נאמר דבר ראשון את היסוד. מרדכי, אסתר והמן, 3 דמויות במגילה. נאמר מה שאומרים רבותינו, מרדכי הוא האדם הראשון, אסתר זוהי חווה, המן זהו הנחש הקדמוני. אלה 3 הדמויות שחוזרים למגילה עם פרצופים חדשים. מה קורה כאן? אומר הארי הקדוש, רב חיים ויטל ואחידו, הנחש הקדמוני בא ומנסה לשכנע את חווה לעבור על ציוויו של הקדוש ברוך הוא לא לאכול מעץ הדעת. ומהו עץ הדעת? הוא הגפן. היא לא שומעת בקול הקדוש ברוך הוא ועושה מה שהנחש אומר לה, סוחטת ענבים ונותנת לאדם הראשון לשתות מן היין. אדם הראשון שותה מן היין ובכך עובר על ציוויו של הקדוש ברוך הוא. המן מן התורה מניין,
איפה מופיע המן? זה הנחש הקדמוני, המין העץ. הוא זה שהפיל את אדם הראשון בגלגול הקודם שהוא היה בתור נחש, זה המן. הוא חובר עכשיו בתור המן הרשע, והוא זה שנמצא כאן במגילה בדמותו של הנחש. המן מן התורה, המין העץ. הוא זה שהשפיע על חווה לקחת ואכול מעץ הדעת ולתת גם לאדם הראשון. אם ככה אומר לנו דעת שכני בעלי התוספות, הקדוש ברוך הוא רצה לתלות את אדם הראשון על העץ, ובמקומו הוא המיר את זה באמן הרשע. איפה זה בא לידי ביטוי? כדי להיכנס לעומק הדברים, נאמר רק יסוד אחד. הניסיון של אדם הראשון היה בשמירת פיו מאכילה. הניסיון של אותו דור בשושן הבירה היה לא ללכת למשתה של אחשוורוש. לא ללכת למשתה ולא לאכול שם. מרדכי ראש הסנהדרין מצווה, ו-18,500 איש לא נענים לציוויו של מרדכי והולכים למשתה ועוברים על ציוויו של מרדכי, כי שהציווי של מרדכי לא ללכת למשתה, שבמשתה הזה לובש אחשוורוש את בגדי הכהן הגדול, אותה בגדים שנועד להזכיר להם את חטא אדם הראשון, שחטא אדם הראשון כידוע לכולם קיבל אדם הראשון את הבגדים הללו שנקראים בגדי הכהן גדול לאחר החטא של אדם הראשון. הקדוש ברוך הוא עשה לו בגדי כהונה גדולה, אלה כותנות אור. וכאן מגיע עכשיו בעצם הגזירה. לאחר, אם עם ישראל היה עומד בניסיון ולא היה הולך למשתה, היה מגיע התיקון המלא לתקן את חטא אדם הראשון. כאשר עם ישראל לא הולך למשתה, לא אוכל ולא שותה, ונענה לציווי של האדם הראשון, זהו מרדכי. עם ישראל הלך למשתה, הוא עבר על הציווי, ועכשיו מגיע הגזרה להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. מגיע הגזרה שוב להרוג את כל עם ישראל. לא רק להרוג את עם ישראל כאן, אלא להרוג את עם ישראל בכל הפריפריה, בכל 127 מדינות. והנה עכשיו בואו תראו איך החטא הזה בא לתיקון. אסתר נלקחת לבית אחשוורוש, ושם היא נלקחת לבית אחשוורוש, היא לא מגלה את המוות מולדתה, כי כן ציווה עליה מרדכי. למה את לא מגלה? מילא בהתחלה מרדכי אמר לה לא לגלות, כיוון שאם היא לא תגלה אולי לא ייקח אותה אחשוורוש ויזרוק אותה, ואז היא לא תצטרך לטמא את עצמה. אבל אחרי שהיא כבר התחתנה עם אחשוורוש, למה לא להגיד? התשובה היא כי כך אמר לה מרדכי, תכף נראה למה. היא מגיעה, מקבלת ציווי ממרדכי ללכת ולהגיד עכשיו לחשוורוש להזמין משתה להמן עם יחד עם החשוורוש. אומר לה, אומרת אסתר, אני מבקשת רק דבר אחד, למרות שאני הולכת לסתכן את עצמי, כאשר עבדתי עבדתי, אני מבקשת דבר אחד, לך כנוס את כל היהודים וצומו עליי ואל תאכלו ואל תשתו. מה זה צומו עליי וצומו? צומו ואל תאכלו ואל תשתו, מה זה צומו עליי? אני מבקשת לתקן את מה שאני עשיתי בפעם הקודמת. בפעם הקודמת אני זאת שנתתי לאדם הראשון לאכול. עכשיו אני מבקשת מכל כלל ישראל, צומו עליי, אל תאכלו ואל תשתו. ובכך היא ביטלה מצוות ליל הסדר, גם אכילה של מצות וגם שתייה של ארבע כוסות. ובכך בעצם תקנה אסתר המלכה, היא חווה את מה שהיא עשתה בגלגול הקודם, בכך שהיא הכילה את אדם הראשון והביאה מוות לעולם. עכשיו כל עם ישראל ניצל באמצעות המעשה הזה מגזרת כליה. יוצא שבכך תקנה חווה את מה שהיא עשתה בגלגול הקודם. אומרים רבותינו, כך מופיע בספר חקרי לב, שבכך גם תקנה אסתר המלכה את מה שהיא עשתה, את חווה, דהיינו מה שהיא עשתה בתור חווה. כשהיא הייתה בתור חווה, כתוב שהיא אמרה, נתנה גם לאדם לאכול מעץ הדעת. למה? היא אמרה, לא ייתכן שאני בעלי יישאר לבד ואני אמות, לכן היא נתנה לו. כאן היא באה לתקן את זה, וזה מה שהיא אומרת, כאשר עבדתי עבדתי, אני אעבד לבד ואתה מרדכי תוכל להינשא לאישה אחרת. ממילא יבוא לתיקון גם הקטע הזה. אם ככה יש לנו עכשיו את היסוד, כאשר בא לתיקון החטא הזה של חווה שהמיתה את העולם, הביאה מוות לעולם, ובכך היא תקנה את זה שעם ישראל ניצל מהגזרה של להשמיד, להרוג ולאבד. פעם הקודמת היא גזרה על ידי שהיא נתנה לאכול, ועכשיו כולם צמו עליה וצומו עליי ואל תאכלו ואל תשתו.
כדי לבאר את הדברים ולהיכנס קצת לעומק שלהם, נרד רק עוד לנדבך אחד. הזכרנו כבר לא אחת שדיברנו על עניין של אדם הראשון, אין הכוונה כמובן להבין, אין לנו הבנה באדם הראשון, אבל אנחנו רק יכולים להקריא מה שרבותינו אומרים לנו. לחטא של אדם הראשון קורא שלמה המלך חטא בחשבון. השם ברא את האדם ישר והמה ביקשו חשבונות רבים. למה החטא הזה נקרא חשבון? רק נחזור בקיצור נמרץ על מה שכבר דיברנו בעבר. אדם הראשון ידע שכרגע הוא במהותו טוב, אין בו רע, היות כל מה שהוא לא אכל מצדת לא נכנס לתוכו הרע, הרע היה מבחוץ. אדם הראשון עשה במהותו רק טוב, לא היה לו מציאות של רע. אמר אדם הראשון, אם אין בי מציאות של רע, אין לי ניסיון. מתי יש לי ניסיון? בשעה שיש בתוכי רע ואני מתגבר על הרע ועושה טוב, זה נקרא שאני מתגבר על היצר הרע שבתוכי. אמר אדם הראשון, יש יותר קידוש שם שמיים אם אני אכניס לתוכי את הרע והרע יהיה בתוכי ואז אני אתגבר, זה נקרא שקידשתי שם שמיים. והקדוש ברוך הוא אמר לו לא לאכול מעץ הדעת. הקדוש ברוך הוא לא רצה שתכניס לעצמך את הרע. הקדם הראשון עשה חשבון, והחשבון הוא שכך יתגדל יותר שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם. אומר לנו שלמה המלך, השם ברא את האדם ישר, אל תעשה חשבונות, והמה הוא ואשתו עשו חשבונות, כך יהיה יותר טוב. הרב דסלה מרחיב בזה, הנפש החיים מרחיב בזה, אין לנו את הזמן להיכנס, זה מה שכתוב. אדם הראשון חטא, ולאחר החטא הוא קיבל בגדים, שבגד מבטא בגידה. בגד נקרא בגד, אומר רבותינו, כי הבגד מסמל לאדם שהוא בגד בקדוש ברוך הוא. הוא אמר לך לא לאכול ואכלת, לכן הוא עשה לו בגד. לכן זה נקרא מעיל מלשון מעילה, וכסות מלשון כיסוי חטא. דיברנו על כך בעבר. אם ככה, החטא של אדם הראשון נבע מחשבון. זה לא היה חטא באופן ישיר, זה חטא שנקרא חשבון. אם ככה, עכשיו צריכים לתקן את החשבון הזה. איך מתקנים את החשבון? אומרים רבותינו, החטא בשושן גם הוא היה חטא בחשבון. זה שעם ישראל הלך למשתה, זה לא בגלל שהוא רצה למרוד במרדכי. הוא עשה חשבון. מרדכי אומר לו ללכת, והחשברוש מזמין למשתה. מה יהיה אם אנחנו לא נלך למשתה? מי יודע איזה גזרות הוא יביא עלינו. כדי להסיר מעצמם את הגזרות שעלולות להגיע, מה הם עשו? הלכו למשתה. זה לא בגלל שהם רצו ללכת להנות שם, הם פחדו מהגזרות שיבואו, הם לא ילכו. לחטא הזה קוראים חטא בחשבון. איך התקנה של זה? בשעה שמרדכי נענה למה שאסתר אומרת, צומו עליי אל תאכלו ואל תשתו. מרדכי, למה עכשיו לצום, לבטל פסח? אי אפשר לדחות את הצום הזה לאחרי פסח. למה דווקא לבטל פסח? מרדכי אומר, אסתר אומרת, עושים מה שהם אומרים. למרות שההיגיון אומר, הגזרה היא רק שנה הבאה בחודש אדר, מה דחוף לבטל אל הסדר? כך מרדכי אומר, כך עושים. מה זה נקרא? ביטול חשבון. פרשת זכור שנקרא בזאת השם בשבת זו לקריאת מפטיר, מלמדת אותנו ההפטרה שנקרא בספר שמואל, שהקדוש ברוך הוא מצווה את שמואל לצוות את שאול ללכת להשמיד את המלאק. שאול הולך, אבל הוא משאיר את הגג ומשאיר את הצון. הוא חוזר בחזרה לשמואל ואומר לו, הקימותי את דבר השם. שואל אותו, מה פתאום השארת הצון? מה פתאום השארת את הגג? אומר לו, את הצון הבאתי כדי להקריב קורבנות. ולמה השארת את הגג? הרצון שלו היה לקדש שם שמיים. מה קידוש שם שמיים? נביא את הגג, נהרוג אותו ברחובה של עיר, כולם יראו, יהיה קידוש שם שמיים. מה אמר לך הקדוש ברוך הוא לפני שיצאת? אמרתי לך, להשמיד את כולם, מעולל ועד יונק, מאיש ועד אישה, משור עד גמל, כולם. אז למה לא עשית? אני עשיתי חשבון שיותר כדאי להביא את הצון לקדוש ברוך הוא, ויותר כדאי להביא את הגג, שהגג יהיה כאן, כולם יראו שאני הורג אותו. וכל מה שנולד המן הרשע זה מאותו לילה שהשאירו את הגג. אז ממה נולד המן? המן נולד מחשבון של שאול. הוא עשה חשבון ובגלל זה הגיע המלאק. יוצא שכל המלאק הגיע כתוצאה מחשבון. אז מה הפורים התקנה של זה? בפורים התקנה של זה לעשות מה שמצווים אותך בלי לעשות חשבונות. אז אם מצווים אותך ללכת ולבטל את פסח, אתה עושה את זה.
ואם מרדכי אומר לאסתר לא לגלות שהיא יהודיה, היא עושה את זה. וכאשר מרדכי אומר לבטל את פסח, עושים את זה. וכאשר מרדכי מצווה עליה להיכנס לפני אחשוורוש, למרות שהיא מסכנת את חייה, היא עושה את זה. כי עכשיו אנחנו מתקנים את החשבונות של אדם הראשון. השם ברא את האדם ישר, והם ביקשו חשבונות רבים. משה רבינו ניצב במלחמת עמלק, והוא ידיו אמונה עד בוא השמש. אומרת התורה, כאשר ירים משה ידו וגבר ישראל, יניח משה ידו וגבר עמלק. והידיים שלו היו אמונה, שואל הרמב"ן, אם הוא מוריד את הידיים גובר עמלק, למה שיוריד? אומר הרמב"ן, כי הוא חייב להוריד. כי ישנה הלכה שאסור להשאיר ידיים למעלה יותר משלוש שעות, זאת הלכה. עומד משה רבינו בדילמה, מה עושים? מצד אחד, אם אני מוריד ידיים, עושה את ההלכה, עמלק גובר. מצד שני, אם אני משאיר אותם למעלה, אני עובר על הלכה. מה עושים? אז החשבון אומר, משאירים למעלה. ההלכה אומרת, מורידים למטה. ומשה רבינו הוריד את הידיים. הידיים שלו אמרו אמונה. כי משה רבינו לא עשה חשבון. אם אתה לא עושה חשבון, אתה מנצח את עמלק. כי כל עמלק נולד מחשבון. והגבורה על עמלק הוא בכך שאתה לא עושה חשבון. זהו הפורים. הפורים הוא לתיקון החשבון על ידי המשתה של היין. מה קשור היין לעניין? היין מבטל את דעתו של אדם. כששותים לשוחרה, אדם מאבד את הדעת שלו. מה שמביא את האדם לעשות חשבונות זה הדעת שלו. באים חז"ל ואומרים לנו, חייב אם ישלה בסומה בפוריה, תשתה לשוחרה עד שתאבד את הדעת. אם תאבד את הדעת לא תעשה חשבון, ובכך תתקן את החטא של החשבון של אדם הראשון. כי הרי כל הדמויות האלה באו לתקן את החטא עם חשבון. לכן תשתה בלי חשבון כדי לתקן את החשבון, עד שתגיע להבנה המלאה של אביאני המלך אל בית היין. הקדוש ברוך הוא יכניס אותך לבית היין, ושם תגלה להסיר את הפרצופים שנמצאים במגילה, אותם פרצופים שנראים לך דמויות אבל מאחריהם מסתתרים הפרצופים ששייכים לאדם הראשון, לחווה ולנחש. שהקדוש ברוך הוא במקום להביא את אדם אל העץ, הביא את המן לרשע אל העץ. נזכנו הקדוש ברוך הוא. כל העניין של הבגדים בעזר השם, נגיש את זה שיעור בפני עצמו בלי נדר. אני מקווה שבעזרת השם בשנה הבאה כבר יהיה כאן מרדכי היהודי, והוא יסביר לנו בעצמו בעזר השם. אבל אם לא, אז בלי נדר בעזר השם, לשון או אחרת, כעת הזאת, נסביר בעזר השם מה היה כאן כל העניין של הבגדים. על הדעת לנצל את היום הקדוש הזה של יום הפורים. כל הפוישת יד נויסים לוי, כל אחד יכול לבקש, לכל אחד יש מה לבקש. אבל בקשה אחת שתתקן את כולם ביחד, אם לבקש שהקדוש ברוך הוא יבנה את בית הבחירו ויבוא משיח צדקנו, ואז כולנו נבשל לתשועת עולמים וברב ימינו אמן. וחנה מנקש אומר, רוצה הקדוש ברוך הוא לדעת כל ישראל.